עליכם, אני דוקטור אוהד הרשקוביץ, פסיכולוג קוגניטיבי התנהגותי, ונושא הסרטון הוא הרפיית שרירים. אז עוד מעט אני אדגים לכם איך עושים זאת, אבל לפני כן רק כמה משפטים על למה ואם זה בכלל עוזר. אז קודם כל, כן, זה בהחלט עוזר. דבר שני, מה בעצם נותן הרפיית שרירים? תחשבו שהשרירים שלכם כל היום הם במצב של מתח. הרי כשאתם עומדים אתם לא נופלים לרצפה, וגם כשאתם מתיישבים אתם לא נופלים לצדדים, אתם מצליחים לשמור על ישיבה סקופה, או לפחות מספיק כדי לא ליפול לצדדים. הסיבה היא כי תמיד יש, גם כשאנחנו יושבים או נחים, תמיד יש מתח כלשהו בשרירים. עכשיו המתח הזה הוא נקבע גם על ידי הדרישות של אותו רגע, וגם על ידי מצב הכוננות של הגוף. מה זאת אומרת מצב הכוננות? זאת אומרת, מה מצב הלחץ של הגוף? במידה ואנחנו נמצאים במצב של לחץ, כוננות, איום, כעס, מצב שבעצם דורש מהגוף קצת יותר פעילות גופנית, אז ככה גם יש יותר מתח בשרירים בשביל להכין את עצמנו לפעול במצב הזה. אז אם אנחנו נמצאים במצב של חרדה או לחץ כל היום, אז ככה גם השרירים שלנו נמצאים במתח גבוה יחסית במהלך כל היום. לעומת מישהו שיכול לעשות אותו דבר מבחינה פיזית, אבל נמצא במצב יותר רגוע, מבחינה נפשית, ואז הגוף בעצם דורש פחות מתח מהשרירים. עכשיו, כשאנחנו נמצאים במתח גבוה, בשרירים, אז אנחנו גם מפתחים כל מיני סימפטומים, תופעות לוואי. יכול להיות שיש לנו כאבים, מרוב שהשרירים במתח כל הזמן. יכול להיות שיש לנו, שאנחנו סובלים מעייפות, עוד לא סיימנו את היום וכבר אנחנו מרגישים עייפים מאוד וקשה לנו לזוז. יכול להיות שאנחנו כבר יש לנו כאב ראש מרוב המתחים, או עצבים מרוב שאנחנו לא מרגישים טוב. כמובן יש עוד ועוד תופעות לוואי, ולפעמים זה גם יכול לגרום למחלות. לכן חשוב מאוד לשים לב למה מצב הלחץ בגוף במהלך הכרוני, ולנסות להפחית כמה שניתן. אז איך עושים את זה? קודם כל יש כל מיני שיטות להרפיית שרירים, חוץ מהשיטה שאני אביא לכם עכשיו, אפשר למצוא גם מלא באינטרנט, לחפש לבד שיטה שמתאימה לכם. ברמת העיקרון, אחת השיטות הנפוצות היום להרפיית שרירים נקראת PMR, או Progressive Muscle Relaxation. זאת אומרת, הרפיית שרירים הדרגתית. אנחנו בעצם עוברים מקבוצת שרירים לקבוצת שרירים בגוף, על מנת שנוכל להגיע לכל השרירים. אז בואו עכשיו תמצאו תנוחה, עדיף בישיבה, ישיבה נוטרלית, ותזינו להוראות שלי ותנסו בעצם לעשות את מה שאני עושה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אציין לכם קבוצת שרירים, ואני אבקש שלפעמים לחווץ ולפעמים להרפות. והסיבה שאני אבקש לחווץ, למרות שאנחנו מדברים היום על הרפיית שרירים, כי זה אם מרוב שאנחנו כל היום נמצאים במצב של מתח, אנחנו כבר לא מודעים למתח הזה, וקשה מאוד להרפות משהו שאנחנו לא מודעים אליו. אז בשביל להרגיש את המתח, אנחנו מגזימים אותו על ידי קיבוץ, ואז הרבה יותר קל אחרי קיבוץ לשחרר. אוקיי? אז בואו נתחיל בעצם עם הראש. אפשר להתחיל קודם כל עם העיניים. הרי עם העיניים ועם המצח אנחנו יכולים לעשות ככה, שזה מצב של קיבוץ. אוקיי, אז בואו נחווץ את השרירים, נרגיש את המתח ונשחרר. לא ללחוץ למטה, זה גם מצב של קיבוץ השריר, אלא פשוט להרפות. אפשר כמובן גם ללחוץ למטה וגם להרפות. יש הרבה מתחים במצח, הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים מורכבים, מרוב שהם חושבים או לחוצים, אז אנחנו בהחלט יכולים להתחיל שם, ושם אנחנו יכולים לרדת לקו הלסת עם האוזניים, גם פה לחווץ את השרירים, לא ללחוץ על השיניים יותר מדי כדי לא לעשות נזק, אבל בהחלט בשביל פה להרגיש את המתח. אוקיי? אפשר גם לחייך, זה גם מפעיל את השרירים, ולהרפות. אוקיי? אפשר לעשות את זה פעמיים שלוש, משם להתקדם לצוואר. אוקיי? צוואר יש לנו המון מתח פה מסביב, אנחנו רוצים ככה לנסות לחווץ את השרירים של הצוואר ולשחרר, וכנ"ל גם את השרירים של הגרון, שזה משפיע על הדיבור שלנו, ולהרפות. אוקיי? כמובן חלק ממה שאנחנו עושים, זה נשמע אולי קצת מוזר או קצת מביך, אז תעשו את זה לבד, אבל בהחלט אנחנו רוצים לגעת בכמה שיותר שרירים. מפה אנחנו נתקדם לשרירים של הכתף,
אוקיי? אנחנו יודעים פה בגב העליון בכתף יש המון מתח, אז פה אנחנו רוצים עכשיו לחבץ ולשחרר. אוקיי? וגם לחבץ לכיוון השני ולשחרר. אוקיי? ומפה אנחנו יכולים להתקדם לזרועות שלנו, של הידיים, אוקיי? גם לחבץ את השרירים, גם פנימה וגם החוצה, ולשחרר עד המפרק של היד, גם פה לחבץ ולשחרר, כף היד לחבץ ולשחרר, והאצבעות לחבץ ולשחרר. אוקיי, עשיתם את זה פעמיים שלוש, אנחנו חוזרים עכשיו לגוף ונוגעים בחזה. חזה אנחנו רוצים להרים אותו, לחבץ ולשחרר. אוקיי, תנסו באמת להגיע למצב שחרור יותר מנקודת ההתחלה. אז עכשיו אני מפה מחבץ, ואז מנסה לעבור נקודת ההתחלה ולשחרר עוד יותר. אוקיי? כנ"ל גם בבטן, בבטן מחזיקים לא מעט לחצים, גם פה אנחנו רוצים לחבץ את הבטן ולשחרר. אוקיי? אפשר להרגיש כל מיני שרירים בבטן, זה בסדר, לשחק עם כולם, להגדיר את המודעות שלנו לכל השרירים האלה, ולחבץ ולשחרר. ורוצים ללכת מסביב גם לשרירים בצד של הגוף, ומאחור על הגב, עכשיו יותר גב מרכזי וגב תחתון, לחבץ ולשחרר. מפה בואו נרד לשרירים של האגן והמותן, גם פה אנחנו רוצים לחבץ כל הצדדים כמה שאפשר ולהרפות. אוקיי, לרדת לשרירים של הטוסיק, להרים את עצמנו למעלה ולשחרר. מפה עכשיו אנחנו יורדים לרגליים, אוקיי, לחבץ את השרירים העליונים, לשחרר, ואת החלק התחתון של הרגל, לשחרר. אוקיי, הקרסולים, כמה שאפשר, כפות רגליים, לחבץ, לשחרר, אצבעות של הרגליים, לחבץ ולשחרר. אוקיי, אז עכשיו בעצם עברנו מהקרקפת עד למטה, כמובן אם יש עוד שרירים שאתם מרגישים מתח ואתם רוצים להתמקד שם, תעשו זאת, במיוחד בשרירים שזיהיתם שצריכים כואבים יותר או עייפים יותר או בדרך כלל מתוחים יותר כשאתם לחוצים, אז תעשו שם קצת יותר עבודה, וככל שאתם מתרגלים ומשתפרים, אז אפשר גם לתרגל לעשות יותר שרירים ביחד, עד שאנחנו יכולים לעשות כל החזה העליון וכל החלק העליון של הגוף, כל הרגליים ביחד, אבל זה דורש תרגול כי יש המון המון שרירים, ובדרך כלל כשאנחנו מחבצים שרירים אנחנו רק מחבצים חלק. אוקיי, את התרגיל הזה אפשר לעשות בבוקר כשאתם מתחילים את היום, בשביל להתחיל את היום קצת יותר משוחררים, וגם ללכת לישון קצת יותר משוחרר על ידי התרגיל, וגם במהלך היום כשאתם מזהים רגעים של לחץ אפשר לשלב את זה עם עוד הרפאיות, למשל נשימות, כדי שהוא יהיה יותר אפקטיבי. אוקיי, אז לכו תתרגלו, ואם יש לכם שאלות, אתם מוכנים להשאיר לי שאלות פה למטה.